כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, תרומה להשם. והתורה מתארת לנו בפרשת כי תישא, היא פותחת בנושא של מחצית השקל. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט מחצית השקל, לתת את תרומת השם, לכפר על נפשותיכם, ולקחת את כסף הכיפורים. כיפורים זה כפרה. מעד בני ישראל ונתת אותו אל עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל זיכרון לפני השם לכפר על נפשותיכם. אז אנחנו מוצאים כאן שהנושא של מחצית השקל זה עניין של כפרה. ורשי, רשי בשיר השירים מביא את זה, הקדוש ברוך הוא נתרצה לישראל על מעשה העגל ומצא להם כפרה על עוונם. כפרה על חטא העגל. ואמר, התנדבו למשכן ויבוא זהב המשכן ויכפר על זהב העגל. לעגל, כן, שזה גם הפרשה שלנו, חטא העגל. אז למי זהב התפרק? הוא גם כן, כי נאמר שמה שמסכו זהב מכולם, ועם זה הם עשו את העגל. כנגד זה, גם כן הם אוספים. צריך לדעת איך הקשר בדיוק בין המחצית השקל לבין חטא העגל. איפה הקשר העקרוני? מעבר לזה שאספו פה ואספו פה, אבל יש כאן משהו שהוא יותר עמוק. אנחנו מוצאים שמשה רבנו, כאשר הוא יורד מההר, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד כי שיחת עמך, עשו עגל. משה רבנו יורד מההר, הוא יורד עם הלוחות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא צריך להוריד את הלוחות, הם עשו עגל, לא, אין למה. משה רבנו בכל אופן יורד עם הלוחות. ויהי כאשר קרב אל המחנה וירא את העגל ואת המחולות, וישליך מידיו את הלוחות, הוא משליך אותם, וישבר אותם תחת ההר, הוא שובר את לוחות הברית תחת ההר. מה היה העניין לשבור את הלוחות? מה זה נתן? יש פה איזה משהו, זה נתן משהו, מה זה נתן? אז כדי להיכנס לתוך הנושא הזה, אנחנו צריכים להבין את חטא העגל, קצת לנסות להבין את חטא העגל. חטא העגל זה נושא שהוא גדול, נושא שהוא מורכב, ואנחנו לא מקיפים את כל הנושא, גדול עלינו. אנחנו מנסים, אבל קצת, לקחת לעצמנו דברים מזה שיכולים לדבר אלינו. לפני מתן תורה כתוב, שכאשר עם ישראל מקבל את התורה, ואיכן שם ישראל כנגד ההר. ואיכן שם ישראל, מה זה ואיכן? היה צריך להיות כתוב, ויחנו. מה זה ואיכן? אז רש"י על המקום מביא, כאיש אחד בלב אחד. כשהם הגיעו להר סיני, המצב היה שכולם היו בלב אחד. בלב אחד, כאיש אחד. כולם ביחד. אומר רש"י, אבל שאר כל החניות בתרעומות ובמחלוקת. זה היה אירוע חד פעמי. פעם אחת ויחידה שכל עם ישראל היה כאיש אחד בלב אחד. חוץ מהפעם הזאת, כל הפעמים היה תרעומות ומחלוקות. היה איזה משהו שתמיד מפלג את עם ישראל. והדבר הזה, כשאנחנו מדברים על כאיש אחד בלב אחד, זה לא איזשהו אירוע מקרי. קרה לפני שמקבלים תורה, קרה המקרה ובאמת היה שם ואיכן שם ישראל. אלא אם התורה מציינת את זה, אז זה ממש תנאי בקבלת תורה. זה תנאי. בלי זה אי אפשר לקבל תורה. וזה נושא שהוא עקרוני. תורה אפשר לקבל אם יש אחדות. אחדות בתוך עם ישראל. וזה גם דבר שצריך להבין אותו. יש כל כך הרבה מצוות ועבירות ויש מוסר. מה בדיוק העניין הזה של דווקא העניין של האחדות כל כך חשוב, כל כך עקרוני למתן תורה? למה? למה זה צריך להיות תנאי? אלא פה נמצא התיקון וכאן נמצא גם השורש של החטא. כשאנחנו מוצאים בחז"ל, האור החיים הקדוש אומר שמשה רבינו, הוא היה, הוא מביא שזה תיקוני זוהר, הזוהר אומר את זה, שמשה רבינו היה שורש נשמות כל השישים ריבו. שישים ריבו יהודים יוצאים ממצרים, שישים ריבו אותיות בתורה. משה רבינו הוא היה שורש נשמות של כולם. הוא היה בו מכולם. כן, באגב, לכן משה רבנו נושא אישה שהיא לא מעם ישראל, נושא אישה מבחוץ. כי הוא בעצם נושא את כל עם ישראל בתוכו. הוא צריך בת זוג, מישהו שתשלים אותו, זה אין בתוך עם ישראל, הוא כל עם ישראל.
משה רבינו באיזשהו מקום הוא כמו הנשמה של עם ישראל. אז אם אני לוקח גוף, ולגוף הזה יש לו חומר, יש את הגוף, ובתוך הגוף יש את הנשמה. מה קורה כשהנשמה יוצאת מהגוף? אז האדם מת. כשהאדם מת, מה קורה לגוף שלו? הוא מתפורר. הוא מתפורר, הוא כבר לא, אין מה שמדבק את כל החלקים ביחד. והגוף מתפרר לחלקים. כשמשה רבינו עולה להר סיני ולא יורד, מגיע השטן ומבלבל אותו, אומר להם, משה מת, מראה להם כאין דמות מיטתו של משה מרחפת באוויר, הם כולם נכנסים למצב זה, ומשה מת. המצב הזה שמשה מת, הם מרגישים כמו נשמה שהגוף פרח ממנה. כמו גוף שהנשמה פרחה ממנו. ואז הגוף מתחיל להתפורר, מתחיל להתאבות בתוך עם ישראל מחלוקות. אם עם ישראל יוצא ממצרים, ועוברים את כל ה-50 יום מהיציאה ממצרים ועד למתן תורה. ויחן שם ישראל כנגד הר. משה רבינו, עלייה אחרי עלייה, עלייה אחרי עלייה, מעלה את עם ישראל עד למצב שהם כאיש אחד בלב אחד. כשמשה רבינו נעלם מהתמונה, הוא לא נעלם, הוא קיים, אבל עם ישראל חשב שמשה רבינו איננו, המצב שמתהווה זה כמו נשמה שפרחה מהגוף. הגוף מתחיל להתפורר, וההתפוררות הזאת מוצאים אותה, אומר הירושלמי. אמר רבי שבון בר בן יוחאי, רשב"י, 13 הגלים עשו ישראל, ואחד דימוסיה לכולם. יש הרי י"ב שבטים. הם עשו י"ג עגלים, לא עגל אחד. עשו 13 עגלים. לכל שבט היה עגל משלו. למה לא מספיק עגל אחד לכולם? היה לכל שבט עגל שלו, שלי לא שלך, שלך לא שלי, כל אחד יש לו את שלו, וחוץ מזה העגל אחד מעל כולם. למה צריכים כל שבט צריך את העגל משלו? פה נכנס, מה זה? לא, זה י"ב שבטים, שבט לוי לא היה בעניין. יש פה כל שבט, יש י"ב שבטים חוץ משבט לוי. יש י"ב שבטים, כי שבט יוסף מתחלק לשניים, אפרים ומנשה. יש י"ב שבטים בלי שבט לוי. כל שבט רצה עגל משלו. ועשו חוץ מזה, כך אומר הירושלמי, רשב"י. הירושלמי מביא את רשב"י, שרשב"י אומר שהיו י"ג עגלים. כאן אנחנו רואים כבר שאין את האחדות בתוך עם ישראל. כל שבט רוצה כבר את השלו. שלי לא שלך. כל אחד יש לו את שלו. מתחיל פה הפירור, ורואים את זה ממש בפסוקים, זה ממש מדויק בפסוקים. וירא העם, כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על הארון, ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו. הם רוצים אלוהים, לא שילך לפניהם, אשר ילכו לפנינו. הם רוצים הרבה אלוהים, לא אחד. ילכו זה לשון רבים. הם רוצים להגיד, אלוהים שילך לפנינו, אחד, כמו אשר ילכו לפנינו. כי זה משה איש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ויקח מידם ויצר אותו בחרת, זה כבר מדובר על אהרון הכהן, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל. מה זה אלה? זה אחד. מה זה אלה? אלה זה רבים. אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך, העלוך זה לשון רבים, מארץ מצרים. היה הרבה עגלים, לא אחד. ויאמר עליהם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באוזני שכם, בניכם ובנותיכם, ויביאו אליי, ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון, ואומר להם, למי זהב התפרקו? אומר אהרון, כן, אני קופץ בתורה בפסוקים. ואומר להם, כן, כשמשה רבינו אומר לאהרון, מה עשית לעם הזה? כבד עליו חטאה כזו גדולה. איך עשית דבר כזה? אז הוא אומר להם, אני אמרתי להם, למי זהב התפרקו? ויתנו לי ואשליחהו באש, ויצא העגל הזה. ויצא העגל, מה זה הזה? אז אומרים בעלי המסורה, כן, שיש כאן רמז. עגל הזה, זה בגימטריה זה 12, יצא עגל ועוד זה. יצאו 13 עגלים יצאו. אהרון הכהן, הרי איפשהו, היה להם הרי טעות, משה אמר שהוא עולה 40 יום. משה רבנו עלה בצהריים. והחשבון היה מאותו צהריים 40 יום מלאים. 24 שעות כפול 40. מהצהריים. עם ישראל חישב את זין בסיוון, את יום העלייה של משה, כי יום שלם מאיפה? מהלילה. לילו אימו, כבר מהלילה. לפי החשבון של עם ישראל בי"ז בתמוז בלילה, כבר משה רבנו היה צריך לרדת. אבל משה רבנו היה אמור לרדת בי"ז בתמוז בצהריים, כי הוא עלה בזין בסיוון בצהריים. פה היה... אהרון הכהן מנסה בעצם לדחות אותם, לעכב אותם. למי זהב התפרקו? תביאו את הזהב שלכם.
אז הוא אמר, האנשים, להוציא כסף מהכיס זה קשה, ייקח להם את הזמן. אבל הם, הוא אמר להם, לכו לנשיכם, לנשים, אנשים לא הסכימו לתת. אהרון ידע את זה, נשים צדקניות. נשים לא השתתפו בחטא העגל, רק גברים. אחר כך לקחו הגברים, אז הגברים מיהרו לתת משלהם, והביאו לאהרון. אהרון מנסה לדחות אותם. אז אומר אהרון, טוב, אני אשליך את הכל לתוך האש. אני אשליך את הכל לתוך האש, אז יצא איזה גוש, את הגוש הזה צריכים לעשות איתו משהו אחר כך, להתיך את הזהב, זה לוקח זמן. אהרון משחק על הזמן, כדי לאחר אותם. אבל יצא העגל הזה, יצא פתאום עגל זהב יצא. יצא עגל מושלם. איך זה יצא, איך מי שולחים, זורקים זהב לאש, איך יוצא עגל, ועוד עגל שגם מדבר. אז זה כבר חזל אומרים, היה שם את העלי שור, היה את אותו מיכה. כשמשה רבינו היה במצרים, הוא עבר ליד כותל שבנו יהודים, והוא שמע תינוק, ילד, בוכה בתוך הקיר. אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תראה, יש פה איזה ילד אחד שהמצרים טבעו אותו, כי אדם שלא גמר לבנות את מכסת האבנים שלו, המצרים היו לוקחים את הבן שלו ומשקעים אותו בתוך הטיט. אז הוא שמע איזה ילד בוכה בתוך הקיר, הוא גסס שם בפנים, נחנק. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רוצה להציל אותו, תציל אותו. וזה היה מיכה. זה אותו מיכה של העתיד, זה יהיה פסל מיכה, צרות, צרורות לעם ישראל מהאיש הזה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא צריך להיות שם, אתה רוצה להוציא אותו, תוציא. משה מוציא אותו, וכשמשה רבנו מגדל אותו, כשמשה רבנו רוצה להוציא את עם ישראל למצרים, צריך להוציא את יוסף ממצרים. כי יוסף הרי השביע את בני ישראל, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, אל תשאירו אותי במצרים. משה רבנו הולך לחפש את איפה יוסף קבור. לא יודעים איפה יוסף קבור. אז שרח בת אשר הייתה זקנה, אז היא סיפרה לו שלפני יותר מ-100 שנה, יוסף נפטר, והמצרים, כדי שלא יוציאו אותו ממצרים, הם בנו ארון מברזל, שמו את הארון, את המיטה של יוסף, והשקעו את זה ביור, בנילוס. ואז משה רבנו לוקח תא של זהב, כותב עליו שב של קודש, וכותב שם עלי שור. כי אצל יוסף הברכה שלו, בחור שורו הדר לו, וקרני ראיהם קרניו. עוד מעט נדבר על זה. יוסף הוא שור. ועם התס הזה שכתוב עליו שם קודש פלוס עלי שור, אז כתוב שארונו של יוסף צף, עם התס הזה צף, ומשה רבנו לוקח אותו, ומוציא אותו ממצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי אשביע אשביע את בני ישראל, אמור פקוד יפקוד אלוקים אתכם. כך אומרים, כתוב פרשת בשלח. משה רבנו מטפל בארון של יוסף. את התס זהב הזה, שכתוב עליו עלי שור עם שם קודש, הוא נתן למיכה. משה רבנו נתן את זה לילד הזה שהוא הציל אותו. וכשאהרון אמר למי זהב, כן, התפרקו, מיכה הביא את זה. וכשהשם קודש הזה נזרק לאש עם העלי שור, התוצאה הייתה שיצא עגל. עגל זה הבן של השור. זה מה שיצא שם. כשאהרון רואה שיוצא עגל, אז הוא אומר, זה רק עוד שעת לילה. משה רבנו אמור לרדת מחר. אמר אהרון, חג להשם מחר, לא לעגל. חג להשם, בתורה כתוב שם הוויה. שם, נעשה מחר, הוא דוחה אותם למחר. אבל מה כתוב? שלמחרת בבוקר וישכימו. וישכימו. במתן תורה, עם ישראל לא ישכים. כתוב שמשה רבנו העיר אותם. חבר'ה, מתן תורה, לקום. לעגל הם ישכימו. עשו מחולות. ואז כמה שאהרון ניסה זה לא הצליח. משה רבינו עדיין היה בהר, וכבר העגל היה מוכן, וכבר התחילו המחולות, והקומו לצחק, נדבר על זה. איש תהפוכות ישלח מדון, ונרגן מפריד אלוף. נרגן, הגאון מווילנה מתאר, אומר, מה פירוש נרגן? נרגן זה איש מחרחי ריב. אדם שהוא בעל מריבות, על מה אנשים רבים? אנשים שעסוקים כל יום רק בלתת לשני, אין להם על מה לריב. מריבה תמיד זה שזה שלי, כל אחד רוצה לעצמו. נרגן מפריד אלוף. כשיש יסוד של כל אחד של מחלוקת, מחלוקת תמיד זה שלי, זה לא שלך. במתן תורה, כל עם ישראל היה בתנועה של לתת, לתת, להוציא מתוך עצמה ולתת לשני. זה היה מתן תורה. והיכן שם ישראל כנגד ההר, אין שום דבר שמחלק ביניהם. כולם, כאיש אחד בלב אחד, כולם בלב למען השני. בחטא העגל, יש היפוך של המגמה. במקום כל אחד לתת לשני, כל אחד לקחת לשני. העגלים יודגים על עגלים. כל שבט רצה עגל משלו. מחלוקת.
זה עגל שלנו, זה לא שלך. לכם יש עגל משלכם, כל אחד עם העגל שלו. נרגן מפריד אלוף, אלוף, כן? אלופו של עולם. אלופו של עולם זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, כשיש אדם שהוא מחרחה ריב, התוצאה תהיה שיש הפרדה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. חיבור לקדוש ברוך הוא זה אדם שיודע לוותר מעצמו. אדם שלא יודע לוותר מעצמו, הוא לא יכול להסתדר עם הבריא עולם. הוא לא יכול להסתדר עם החבר שלו, והוא גם לא יכול להסתדר עם הבריא עולם, כי הבריא עולם רוצה את הבן אדם. לפעמים צער האגה, הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יוותר משלו, שייתן, שיתאמץ בעבודת השם שלו. בן אדם שרק חושב כלומר איך להכניס לתוך עצמו, הוא לא יכול לעבוד את השם. כשאנחנו אומרים מתן תורה, התנאי שלה זה, ואיחן שם ישראל כנגד ההר, אין מחלוקות, כולם, כאיש אחד בלב אחד. זה לא מקרי, כן, במקרה זה ככה זה היה. אי אפשר לקבל תורה, לקבל תורה זה ציוויים, לקבל את בורא עולם, שאני צריך לעשות מה שהוא רוצה, לא שהוא עושה את מה שאני רוצה. כדי להגיע לדרגה כזאת, דרגה כזאת היא נמצאת רק במקום שבן אדם יודע לוותר. לוותר ולתת, לא להיות עסוק כל היום רק בלקחת. לא להיות עסוק בלקחת. מתן תורה כל כולו בנוי על ויתור, על לוותר על עצמי שלי. לעומת זאת, חטא העגל זה בדיוק ההיפוך. חטא העגל, שם הם רוצים לעצמם. רואים את זה בעגלים שהם עושים. אלה אלוהיך ישראל, ריבוי עגלים, כל אחד רוצה עגל משל עצמו. כבר אין עגל אחד לכולם. כל אחד רוצה כבר עגל לעצמו. נרגן מפריד אלוף. כשיש אדם שהוא איש תהפוכות, איש מריבות, אדם שהוא רב, הוא רב כי הוא רוצה לקחת את מה שלא מוכנים לתת לו. על זה הוא רב. מפריד אלוף, הוא נפרד מאלופו של עולם, מבורא עולם. אלופו של עולם, א' בגימטריה זה 13. בגימטריה קטנה, א' זה 1, ל' זה 3, ופ' זה 8 בגימטריה קטנה. ביחד זה 13. זה 1. הקדוש ברוך הוא זה אלופו של עולם. זה סוד האחדות. כן, קודש הבריך הוא ישראל, והוריית אחד הוא, כאיש אחד, בלב אחד. הכל כמו אחד. ברגע שנכנס חלוקות שלי, שלך, הם, אנחנו, זה מחלק בין אדם לאדם, זה מחלק בין אדם לבין הבורא, כבר התורה כבר לא תורה, כל מתן תורה נופל. חטא העגל ומתן תורה הם בדיוק יושבים על אותו ציר, על אותה נקודה. מתן תורה זה היה כאיש אחד בלב אחד, ואיחן שם ישראל כנגד ההר, ואילו בחטא העגל כבר נכנס האנוכיות, נכנס האני, העצמי. כל אחד כבר דואג כבר לעצמו. מתן תורה, שתי הדיברות הראשונות שבורא עולם אמר לנו, כן? ששמענו אותו. ואז עם ישראל אמר, אנחנו לא... דבר אתה עמנו ונשמע. אנחנו לא יכולים שבורא עולם ידבר. רוצים שמשה ידבר. אבל שתי הדיברות הראשונות שמענו מבורא עולם. זה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה הדיבר הראשון. והדיבר השני זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. את שתי הדיברות האלה ששמענו מבורא עולם, בחטא העגל אבות אבותינו, שברו את שתי הדיברות האלה, בזה שהם עשו את העגל. הם עזבו את בורא עולם, אמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר הוציאו אותך מארץ מצרים. בסדר הדיברות שמעתם, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי אותך מארץ מצרים. והם אמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר הוציאו אותך מארץ מצרים. והדבר השני, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פנה, הם עשו עגל, עגל מסכה. הם פשוט שברו את מתן תורה. כל מה שנתן את הקיום למתן תורה, זה היה ואיחן שם ישראל כנגד ההר. בחטא העגל זה נסדק, זה נשבר. איפה נמצא השורש היותר קדום לזה? איפה זה מתחיל כל הסיפור? אז זה מפליא לראות מה שחזל אומרים. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך רד, כן? רד, כשחטא עמך, שרו מהר מן הדרך, אומר המדרש. מה זה שרו מהר? מה זה מהר? כמה מהר קרה להם שהם שרו מן הדרך? מתן תורה זה הדרך. הם שרו מהדרך של מתן תורה. כמה זמן לקח להם לסור מהדרך? מה זה מהר? רבי מאיר אומר, אף לא יום אחד היה. השורש של חטא העגל כבר היה במתן תורה, כבר היה את זה. אי אפשר לחשוב על דבר כזה. אלא היו עומדים בסיני ואמרו בפיהם נעשה ונשמע, וליבם היה מכוון לעבודת כוכבים, שנאמר ויפתו בפיהם, וגם בהלקוט שמונית זה מופיע. כענבים במדבר מצאתי ישראל. מדבר בישראל, מה זה כענבים במדבר מצאתי את ישראל? עם ישראל הוא כמו ענבים במדבר. מדבר בישראל בשעה שעמדו על הר סיני, נמשלו כענבים.
מה הענבים מבחוץ נאות וכאורות מבפנים? אין להם נוי לענב מבפנים, מבחוץ הוא נראה יפה, שכל ענבים זה יפה. כך היו ישראל בשעה שעמדו על הר סיני ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע בפיהם, זה היה בפה. אבל ליבם לא היה נכון, שנאמר ויפתו בפיהם ובלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו. גם המדרש ארבע, גם הילקוט שמעוני מביאים, כבר השורש לחטא העגל כבר היה במתן תורה. אבל למה? ואיכן שם ישראל כנגד הר, זה היה הרי מושלם. איפה שם יש פגם? היה פגם שם. כתוב בתורה, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת הר השן, וירא העם וינו ויעמדו מרחוק. נבהלו, ואמרו אל משה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פן אמות. הם פחדו. במתן תורה, תוך כדי הדיברות, הם מבקשים משה רבנו, סטופ, סטופ, רגע, תעצור את המעמד, אנחנו יכולים למות. דבר אתה עמנו. אתם עומדים עכשיו בהר סיני, הקדוש ברוך הוא מדבר אליכם. אם הקדוש ברוך הוא חושב שמתן תורה, המחיר שלו זה שתמותו, אז זה מה שהוא רוצה, זה רצון השם. מה זה דבר אתה עמנו פן אמות? לא, לא, תגיד השם לא. הם עוצרים את הקדוש ברוך הוא. שלא הוא ידבר, אתה תדבר. יש רצון השם. השם רוצה לדבר אלינו את הדיברות. מה זה לעצור את הקדוש ברוך הוא? יש פה איזשהו משהו, הם היו מוכנים לקבל את התורה. אמרו, נעשה ונשמע. כל מה שהיה, כל מה שיומה, נעשה ונשמע. אבל הם לא מוכנים למות על זה. אבל למות תוך כדי? לא, אנחנו לא רוצים אבל למות. דבר אתה עמנו ונשמע. פה דבר איתנו אלוקים ופה אנחנו למות. לא, לא רוצים למות. אם השם רוצה שתמותו, אז תמותו, מה יש? זה רצון השם. כן, אדם צריך לעשות את רצוני רצונו. לבטל את רצוני מפני רצונו. זה רצון השם. אם זה מה שהוא רוצה, זה מה שיהיה. עם ישראל את זה לא היה מוכן לתת. למות הוא לא היה מוכן. זאת אומרת, כבר במתן תורה יש כבר שורש של האדם שהוא שומר לעצמו משהו. הוא מוכן את כל עצמו לתת לבורא עולם, לעשות כל מה שהתורה תגיד, ככה, ככה, הכל לעשות, את זה הם מוכנים לעשות. אבל למות, למות לא. הם שמרו לעצמה משהו. הם שמרו לעצמה משהו. והדבר הזה, אנחנו נדבר עליו יותר בארוכה, זה יסוד שהוא מלווה אותנו בחיים, כל אחד מאיתנו. כי איך את העגל זה לא אירוע שהיה. כל אחד יש את העגל שלו. כולנו עובדי עגל באיזושהי רמה. כולנו עובדי עגל. אנחנו משלמים את המחיר של העגל עד היום, ואנחנו עדיין נמצאים בעגל באיזושהי רמה. כל אחד עם העגל שלו. אבל העגל זה שכל אחד רוצה לעצמו, לא מוכן לתת. מתן תורה זה התבטלות מוחלטת. ואיכן שם, כאיש אחד בלב אחד, אין לעצמי כלום, רק לתת. אבל גם שם אומרים חז"ל, שר ומהר מן הדרך, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תדע לך. זה לא עכשיו עגל, כבר מתן תורה, אני כבר ראיתי כבר איזה שורש כבר. הם לא היו מוכנים לתת את הנפש להקדוש ברוך הוא. דבר אתה עמנו ונשמע. פן ידבר עמנו אלוקים פן אמות. לא רוצו, אל ידבר איתנו אלוקים, פן אמות, אנחנו יכולים למות, לא רוצים למות. התוצאה זה, קום עשה לנו, כן? זה מה שאומרים לאהרון, אלוהים אשר הלכו לפנינו כי זה משה איש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. משה רבנו עלה להר, לא ירד. אהרון יודע שהוא ירד, אבל מחר בצהריים, הם באו כבר בלילה. אהרון יודע שהוא ירד. המלאך מראה להם, השטן מראה להם, מלאך המוות מראה להם את אהרונו של משה, כאין דמות משה מרחפת. מראה להם שכבר דיו אותם, איתה כבר, הלוויה כבר הוא מראה להם. אז רגע, בוא נעצור שנייה. לו יהי, נגיד שמשה מת. למה, איך הוא מת? מי הרג אותו? הקדוש ברוך הוא החליט שהוא ימות. אז מה קרה? מה הלחץ? מה הדאגה? הקדוש ברוך הוא רוצה שמשה ימות. למה הלחץ? קום עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו, כי זה מויש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה איתו. מה קרה? אז הקדוש ברוך הוא רוצה שמשה ימות. מה אתם דואגים? יש בורא לעולם. הוא ידאג למשהו אחר, למישהו אחר. הוא בעצמו, שליח אחר, whatever. מה זה משנה? מה זה הלחץ הזה פתאום? מה זה הלחץ הזה פתאום? עם ישראל רוצה משהו מוחשי, מישהו שיעמוד, הם רוצים איזה מוישה רבנו שיעמוד להם מול העיניים. יש להם כבר, יש להם רצונות. חטא העגל מתחיל, הם לא ביקשו עבודה זרה. הם ביקשו מישהו במקום משה, זה מה שהם רצו. זה יתגלגל בסוף לעבודה זרה ממש, לעגל. אבל מה שהם רצו בעצם זה, הם רצו בייביסיטר. בייביסיטר ושרואים אותו. לא הקדוש ברוך הוא. בייביסיטר, בוא משה. משה רבנו שהלך איתם, הם רוצים משהו כזה שיעמוד מולם. זה מה שהם רוצים. יש פה איזשהו משהו של
אני רוצה, אבל אני רוצה, אבל השם רוצה אחרת. הקדוש ברוך הוא רוצה אחרת. הם לא ביטלו את הרצון שלהם לפני רצונו. זה התחיל במעמד הר סיני, דבר אתה עמנו. בא לדבר אלוקים, פן עמות, לא רוצים למות. וכשמשה רבנו נעלם, אז הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא לא יהיה, מה הלחץ? מה הפחד? לא, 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 לא. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים מישהו. הם דורשים מהארון שיעמיד להם מישהו. חטא אדם הראשון זה היה הקלקול הראשון של הבריאה. אילו הולך את אדם הראשון לא היינו מתים. על אדם הראשון נכנס כביום החולך בנו, תמות. מיתה נכנסה לעולם בחטאו של אדם הראשון. אברהם, יצחק ויעקב זה תיקון חטא אדם הראשון. שופרי דה יעקב, האב השלישי, כן, הוא נחשב המובחר שבאבות, בכיר שבאבות. זה שופרי דה יעקב, מעין שופרי דה אדם הראשון, דומה לאדם הראשון. היה יפה תואר גם. טוב. תיקון אדם הראשון. י"ב שבטים, זה היה אמור להיות ההמשך של האבות. מה קורה בי"ב שבטים? מחלוקת. מכירת יוסף. מכירת יוסף מגלגלת את עם ישראל למה? לירדה למצרים. מצרים זה קור, כן? קור הברזל. שם מנקים את הזהב. יש יסודות לא טובים בתוך עם ישראל. מנקים, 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 מנקים. 60 ריבו יוצאים. הרוב לא יצאו. וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. חזל אומרים, מה זה חמושים? בנשק. חמושים אחד מ-50. או אחד מ-5, זאת אומרת 20% יצאו, או אחד מ-50, או אחד מ-500 יצאו. אחוזים בודדים יצאו. רוב עם ישראל לא יצא, לא היה שייך. הוא לא היה שייך. היה קליפות, היה סיגים, כן? מתכות זולות בתוך הזהב. כל אלה מתו במצרים. כל אלה מתו במצרים. היה אחד שמשה רבנו הציל אותו. זה היה מיכה. הוציא אותו מהקיר. המיכה הזה עשה את פסל מיכה. פסל מיכה כתוב בנביא, כן, תסתכלו בשופטים, תראו שם שפסל מיכה היה אצל מיכה, ואחרי זה בני דן לקחו לו את זה וכו' וכו'. הפסל הזה לא שר מעם ישראל עד גלות ישראל מעל אדמתם. הפסל הזה יצא ממצרים, עבר את ים סוף, והפסל הזה ליווה את עם ישראל עד החורבן של בית ראשון, זאת אומרת, לפני החורבן, גלו את 10 השבטים. 10 השבטים גלו עם פסל מיכה ביחד. זאת אומרת, יש כאן משהו... תקלה, זה אחד שלא היה, שהיה אמור למות במצרים, ומשה רבנו הציל אותו. השניים שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט, זה הערב רב. הערב רב זה גם, לך רד כי שחט עמך, אמר לו משה רבנו, מה זה עמי ולא עמך? כשהם ילדים טובים זה שלך, וכשהם ילדים רעים זה שלי פתאום, מה זה עמך? אמר לו, כן, זה החבר'ה שלך, זה הערב רב. אתה רצית להוציא אותם, אני לא ציביתי להוציא ערב רב. אלה היו גרים גרורים שבאו ביחד עם ישראל ממצרים. יוצאים מצרים, אחרי הזיכוך הגדול, מגיעים למתן תורה, ויחן שם ישראל כנגד ההר. חטא העגל זה שוב הירידה למחלוקות. ויחן שם זה היה פעם אחת. פעם אחת, זה לא חזר על עצמו. 40 יום לאחר מכן זה מתפוצץ. כל אחד רוצה עגל משל עצמו. כל אחד. היסוד הוא, זה האנוכיות. כן? וזה דבר, ונרגן מפריד אלוף. מה שחוצץ, כן? אנשים אפילו עושים דרך ארץ קדמה לתורה. קדמה לתורה זה לא יותר חשוב מהתורה. זה קודם לתורה. אנשים אומרים, יותר חשוב שתהיה בן אדם מאשר תלמד תורה. לא, זה לא הכוונה. ללמוד תורה זה הכי חשוב. דרך ארץ היא קדמה לתורה. אי אפשר להגיע לתורה, לעבודת השם, בלי דרך ארץ קודם לכן. זה לא יכול, כי נרגן מפריד אלוף, אדם לא יכול לקבל את בורא עולם אם את החבר שלו לא מסוגל לקבל. הוא לא מסוגל. רק אדם שהתנועה שלו זה מתוכו החוץ, יודע לוותר, לוותר, לוותר. אני פעם שמעתי, כן, בשם המהר"ל, לא ראיתי את זה במהר"ל אף פעם בפנים, בשם המהר"ל, שהקמצן הוא ממש, הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. למה הוא כנגד הקדוש ברוך הוא? כי הקדוש ברוך הוא כל כולו נותן. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא לוקח משהו, לא צריך שום דבר, הוא הכל. הקדוש ברוך הוא כולו נותן, והקמצן הוא רק לוקח. הוא לא מסוגל לתת. זה נגד, זה מתהפך. ונרגן מפריד אלוף, יסוד של מחלוקות זה אני, שלי, רק אני, רק שלי, רק... זה חוצץ. זה חוצץ בין אדם לשני. אם זה חוצץ בין אדם, אי אפשר לקבל תורה. אתה לא תהיה מסוגל לוותר לבורא עולם על מה שהוא רוצה ממך. לא שייך לקבל תורה ככה, לא שייך. וזה כמו מטוטלת כזאת. חטא אדם הראשון, האבות הקדושים, מכירת יוסף, ירידה למצרים, זיכוך, ויחד שם ישראל כנגד ההר, חטא העגל עוד הפעם קלקול.
שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב. במשלי כתוב, לתאווה יבקש נפרד. אדם שיש לו תאוות, אדם שהוא חי על טייבס, תאוות זה רצונות, חשקים, חומרים שלו, יבקש נפרד. אדם שהוא בא על טייבס, אז הוא יבקש לעשות כל הדברים שלו בנפרד מאנשים, הוא לוקח לעצמו כל הזמן. רש"י על המקום אומר שלתאווה יבקש נפרד, אדם שהוא נפרד מהקדוש ברוך הוא, זה אדם שהוא חפץ לעשות את הרצונות והחשקים שלו. הוא רוצה לעשות את הרצונות והחשקים שלו, הוא נפרד מהבריאו אלו. זאת אומרת, אי אפשר לוותר לבויר אוילום, כן? אי אפשר לעבוד את השם כמו שצריך, בלי שאנחנו יודעים לוותר. לוותר, כי אני, איך אומרים? אצל המקובלים תמיד זה, יש להם את היסוד שנקרא בסוד אני ועין. אני ועין זה אותם אותיות. הכי נמוך זה האני, הכי גבוה זה העין. עין זה העין, סבבה, קדוש ברוך הוא. על הנדנדה יושב האני והעין. ככל שהעין, הבויר אוילום יותר חזק, אז אני יותר חלש, אני יכול לוותר על העצמי שלי. ככל שאני חזק, אני ואני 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 שלי, אז אין בו יראו אלום. אין בו יראו אלום. זו ההתבטלות הזאת. ואיכן שם ישראל כנגד ההר, זה דרך אחרת שקדמה לתורה, אבל בעומק של זה, זה הכוונה היא, הם יכלו להיות כאיש אחד בלב אחד, יכלו לוותר אחד לשני. התנועה הייתה לתת ויתור, אפשר לקבל תורה. זה עם שראוי לקבל תורה. דבר שמתהפך לזה, מתנגד לזה, זה חטא העגל. חטא העגל זה הסוד האנוכיות. משה איננו. אם משה איננו, אז השם רוצה שמשה לא יהיה. מה הלחץ? אתם לא סומכים על הקדוש ברוך הוא? לא, אנחנו רוצים מישהו. אבל השם לא רוצה שיהיה מישהו. הוא הרג את משה, לא? זה מה שאתם רואים, משה מת. זה לא סתם, אז הקדוש ברוך הוא החליט ככה. מה? לא, הם רוצים. יש רצון למול רצון. כשיש רצון למול רצון במדרון, בסוף זה יגיע לעבודה זרה. ועוד מעט נראה, זה לא רק לעבודה זרה, זה יהיה עבודה זרה, זה יהיה גילוי עריות, זה יהיה שפיכות דמים, זה יהיה הכל. אבל זה המדרון. המדרון מתחיל מהאני, החלוקה לאני. האנוכיות, זה מדבר שהוא מפחיד, מפחיד לחשוב על זה. הנביא ירמיהו אומר, כה אמר השם, זכרתי לחסד נעורייך. אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע. עם ישראל, כן, בוכה לבויר אוילום, אנחנו רוצים שהמשיח יבוא ושתהיה גאולה. כל אחד מאיתנו רוצה הרי גאולה, גאולה פרטית, שלנו טוב, שלנו דברים טובים, למשפחה שלנו, לעיר שלנו, לעם שלנו, למדינה, להכל. אנחנו כל כך רוצים, כל כך, כל אחד הרי יש לו את הצרות של עצמו. כולם, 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 כולם נמקים עם צרות. רוצים, רוצים שיהיה רק טוב. איזה זכות, באיזה זכות יהיה טוב. אז הנביא ירמיהו אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך. אני זוכר לעם ישראל, לא אותנו היום, אנחנו היום לא שווים הרבה. הוא זוכר את האהבות שלנו, שמה? שכשהם יצאו ממצרים, שם לפני הוייחן, שם ישראל כנגד הער, הם יצאו ממצרים. משה רבנו אומר להם, רבי את הרבותיי, לאסוף את הפקלאות יוצאים. אומרים לו, לאן? למדבר. אמרו לו, תקשיב, משה רבנו במדבר, יש לנו תינוקות, שישה בקרס אחת. כל אחד היה שם מלא תינוקות. במדבר אין קניונים, אין סופר פארם, ניו פארם, אין דברים כאלה. איפה נקנה? מטרנות, עניינים, קניות. מדבר זה מקום למות, לא מקום לחיות. מה זה לתת למדבר? מה זה לתת למדבר? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. כשהם יצאו ממצרים, לא ידעו שלהם אמן, סלב, על הנק... לא ידעו. הם לא ידעו, באר מרים, לא ידעו שיהיה. מה מדבר? מדבר זה מקום למות, לא מקום לחיות. אי אפשר לחיות במדבר. מה זה לצאת עם שלם למדבר? אנשים, זקנים, טף, בתי חולים, אין כלום שם. מה? מה מדבר? אבל הם יצאו, לא שאלו. צריך לזכור, הרוב כן שאלו ולא הסכימו לצאת. הם מתו בשלושת ימי האפלה. נקת חושך, הם מתו. רוב עם ישראל לא הסכים לצאת. מי יצא? אלה שהיו מוכנים למות על הבורא עולם. אומר לצאת למדבר, למדבר יוצאים. זה הזכות שלנו. זה, ירמיהו אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך להיותך אחריי במדבר. יש לנו עוד אחד שזוכרים את, זוכרים גם כן ויתור גדול. איפה זוכרים ויתור גדול? כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה. רחל בוכה. כתוב שהאבות בכו, אברהם, יצחק ויעקב, הקדוש ברוך הוא לא ישגח באף אחד. עם ישראל יוצאים לגלות. רחל מבכה על בניה, כל ברמה נשמע נהי, בכי, תמרורים, רחל מבכה, מענה להינחם.
לא מוכנה. על בניה כעינינו, היא לא יודעת, ברור העולם, אני לא מוכנה, לא מוכנה. הילדים שלי, מה עם הילדים שלי? כה אמר השם, ננעי כולך מבכי ועינייך מנדימה. אל תבכי. כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים. הבנים ישובו, וכתוב בחז"ל שבע, הנביא אומר, הם ישובו בזכות רחל. בזכות רחל? מה רחל? איזה מצווה עשתה רחל? על איזה מצווה מדובר פה? על מה? איזה זכות יש לה? היא ויתרה. רחל ידעה שאם יעקב לוקח את לאה, הוא לא יקח אותה. שני בנים הולידה רבקה, שתי בנות הוליד לבן. והחשבון היה גדול לגדולה, קטן לקטנה. ולאה הייתה בוכה כל הזמן, אומרת, מה אני התחתן עם עשיו הרשע, לא רוצה ליפול בחלקו. עיני הרקות, כל היום בוכה, נשרו להריסים, מרוב בכי. יעקב, הוא רוצה את רחל. זו האישה שאמורה, המיועדת שלו. אותה הוא רוצה, עבד 7 שנים לקבל את רחל. לבן מרמה. והנה בבוקר והיא לאה. כשרחל, כן, לבשה את הסמלת קלה, ולבן בא ואמר לה, לא, לא, תורידי, תורידי, אני רוצה שאחותך תתלבש. היא הולכת, את היא בשקט, שוב בצד. רחל יודעת שאם לאה נכנסת, אז היא השנייה הולכת, יש לה הצלבה. לא גדול לגדולה, קטן לקטנה, אלא קטן לגדולה, ואז הקטנה לגדול. היא תהיה נשואה לעשיו. אתם מבינים מה זה להיות הסבתא של עמלק? זה מה שמייעדים לה. תתנגדי, תגידי משהו. עכשיו, יש לה הרי הסדר סודי ביחד עם יעקב. סימנים. היא מסרה את הסימנים ללאה. מה, אחותי תתבייש? שום אופן. שום פנים ואופן. לא יקום ולא יהיה. רחל מבטרת, מבטרת, מבטרת. על ויתור כזה, אנחנו ננצל. זכויות של להינצל זה רק מוויתורים. רק מוויתורים. מי שמבטר על עצמי, מי שדואג לעצמו, אז הבורא אומר לו, תסתדר עם עצמך. אל תבוא אליי. אתה לא פוגש אותי בכלל. כל ברמה נשמע נעים יחיד תמרורים, זה לוותר על העני, לוותר, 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 לוותר. לרחל, רחל ויתרה. יש לנו זכות בשבילה. בשבילה אנחנו נחזור. בשבילה יבוא משיח, בשבילה יחזרו הגלויות. ירמיה אומר, זכרתי לחסד נעורייך, אהבת תלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, זה היה רטירוף, זה התאבדות. לצאת למדבר? מי מחכה לך במדבר? לאן אתה הולך? אבל זה מה שהם עשו. זה מה שהם עשו, הם יצאו למדבר. ויתורים, ויתורים מהסוג הזה, רק זה מה שיכול להיות. תנאי למתן תורה, תמיד לזכור, תנאי לדרך ארץ קדמה לתורה. אי אפשר לקבל תורה, אדם שהוא לא יודע לתת. אי אפשר לקבל תורה. כשאתם רואים מקום שיש אנשים שעסוקים בלקחת, הם רחוקים מתורה. לא שייך. הם יכולים להיות עם זקן ארוך, יכולים להיות קיים מצוות, יכול להיות, בסדר. אבל הם לא בעניין. זה לא עובד נכון. זה לא עובד נכון. תנאי למתן תורה, ויחן שם ישראל כנגד ההר. חטא העגל זה פירוד. זה פירוד. זה אחד לאחד. זה אחד לאחד. למה משה רבנו שובר את הלוחות? מה זה יעזור לשבור את הלוחות? הרשע הירש אומר ששבירת הלוחות, כן, הרשע הירש זה רבי שמשון רפאל הירש, היה בגרמניה לפני 200 שנה, 150 שנה. אז הוא אומר, לשבור את הלוחות המטרה הייתה, כשבן אדם יש לו שגיאה בשכל, יש לו בהשקפה, הוא לא מבין משהו טוב, הוא חושב, מחשבות, אפשר לדבר איתו. אבל ברגע שבן אדם מהסך את זה כבר יורד לו כבר לכלי המעשה, זה כבר נהיה כבר, אני מתחבר כבר למידות, לתאבות, זה כבר נהיה חלק מהחיים שלו, זה כבר שגיאה שכבר הייתה כבר שורש, חזק מדי, זה כבר בתוך האדם. האדם עצמו זה אף פעם לא השכל. השכל הוא חיצוני. אני לא תמיד אמן שמה, ככה אני חושב, ככה אני חושב, חושב, חשבתי אתמול אחרת, מחר תחשוב אחרת, הכל בסדר. לא להתפעל למה שהוא חושב הרגע. אז חושב. אנשים פעמים מתווכחים איתי, אני אומר להם, תגיד לי, עכשיו אתה לא מסכים איתי, לפני שנתיים גם חשבת ככה, לפני 10 שנים, הרי אתה כל מחליף הרי את הדעות. בחור בן 15 זה לא בחור בן 16, הוא מתבגר. 20 זה לא 25, 30 זה לא 35. אנחנו כל הזמן משתנים. אז מה האדם חושב? אני חושב שככה. אתה חושב, עוד שנתיים תחשוב אחרת, מה קרה, מה... אין. כשזה רק בשכל זה לא נורא. לא נורא, אפשר לתקן, אפשר להתווכח, להסביר, לבאר. אבל ברגע שבן אדם כבר מתחיל כבר להתנהג ככה, זה נהיה חלק מהחיים שלו, זה הוא, זה הוא.
פה זה כבר לא יעזור. משה רבנו מבין, כשהוא וירא את העגל ואת המחולות, כשהוא רואה את זה, כשהקדוש ברוך אמר לו, שרו מהר מן הדרך, משה רבנו אומר, יש תקנה, אני ארד, אני אדבר, אנחנו נעשה משהו. וירא את העגל ואת המחולות, הוא כבר רואה את החינגאות שם עם העגל. הוא אומר, הם חוגגים עם העגל, זה כבר נכנס להם לחיים, לטייבס, למידות, לתאוות, זה כבר חלק מהחיים שלהם. לא, משה רבנו, אין פה מה לעשות, אין עם מי לדבר. פה עושים משהו דרסטי, הוא שובר את הלוחות. המשך חוכמה אומר, זה הכל תמיד, הדברים תמיד הם חוזרים לאותו עניין, כן? כי הכל נכון, אבל זה... אומר המשך חוכמה, משה רבנו רואה אותם חוגגים עם העגל. הוא אומר להם, מה יש לכם עם העגל? משה לא יורד. משה לא ירד, אז הם חשבים, כי זה משה איש, לא ידענו מה היה איתו. קום עשה לנו למה שאתם יכולים, מישהו אחר, רוצים מישהו במקום משה, בייביסיטר אחר. זה מה שאתם רוצים. אתם רוצים איזה משהו מוחש? הוא אמר להם, תראו את הלוחות, הלוחות הברית, זה החומר, זה בורא עולם הביא. הכתב, זה בורא עולם, לוחות ראשונות, הכל היה מבורא עולם. הכל היה. לוחות שניות זה, שם כבר זה לא היה ככה. לוחות שניות, הקדוש ברוך הוא אמר, פסול לך שתי לוחות אבנים כראשונים, אתה תביא את האבנים, ואני אכתוב על הלוחות הדברים אשר היו, על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אבל הלוחות הראשונים, אז הכתב, כתב אלוקים, וגם כן האבן, גם היה, הכל מבורא עולם. הכל היה מלמעלה. אבל תראו, אין קדוש יותר מזה, מעשה ידיו של בורא עולם לוחות. אבל הם תראו את הלוחות האלה, תסתכלו. אין דבר יותר קדוש מזה. אבל אם אין עם ישראל שעובד את השם, הלוחות האלה אין שום ערך. זה אבן. אבן, אפשר לשבור אותה. הוא שובר את הלוחות. ובמדרש, במדרש זה ממש, ממש מדויק. המדרש כתוב שמשה רבנו, כשהוא לקח את האבנים, הוא ירד, וירא את העגל ואת המחולות, כתוב שהאותיות פרחו באוויר. ואז הוא נשאר רק עם האבן. אז בעצם אין לוחות הברית כבר. אין לוחות הברית. זה אומר להם, אתם רוצים משהו מוחש? מוחש בלי שיש את הלב של הבן אדם, זה שום דבר. אפשר לשבור את זה, זה כלום. כשאתם מחפשים תחליף אליי, אם אין את עם ישראל, אז מה יעזור? לא עגל ולא לוחות ולא שום דבר לא שווה. אין שום דבר. הוא שובר את הלוחות. למה הם עשו דווקא עגל? מה היה דווקא בעניין של העגל? למה לא עשו איזה אריה? למה לא? יצא העגל הזה. מה העניין דווקא בעגל? למה לא חיה אחרת? מה יש בעגל? אז הכלי יקר מדבר על זה. לא רק הוא, כולם מדברים על זה, אבל אני הבאתי קטע מהכלי יקר. ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל. אז כאן אומר הכלי יקר, מכאן ראיה שהערב רב אמרו כן. מי אמר אלה אלוהיך ישראל? עם ישראל או הערב רב? הערב רב. כי אם הישראל אמרו אלה אלוהיך ישראל, אז ישראל, מה הוא לא ישראל? מה אומר אלה אלוהיך? אלא זה מישהו לא מעם ישראל. ויכול לומר לעם ישראל, עם ישראל, אלה אלוהיך. אלה אלוהיך ישראל, זה היה לא אנשים מעם ישראל. מכאן ראיה שהערב רב אמרו כן אל ישראל. כי איך יאמר ישראל אחד לחברו אלה אלוהיך ישראל, וכי הוא אינו ישראל? מה, אתה לא יהודי, מה אתה אומר אלה, מה אתה קורא לי? אנחנו כולנו עם ישראל. ומה שרצו להטעותם בצורת שור דווקא, כבר אמרנו לפי שראו את ישראל אוהבי כסף וזהב, וידעו זה מביזת מצרים, מביזת הים. כתוב שמשה רבנו אחרי קריאת ים סוף, ויסה משה. משה רבנו הציע אותם מים סוף, לא יכלו לעזוב את המקום. למה? הים פלט, כל הזמן זהב, מרגליות, אספו, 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 לא נרגעו. הערב רב ראו שהם אוהבים כסף. אוהבים כסף. זה עד היום כך, אוהבים כסף. אומר כלי יקר, אבל זה מטורץ מה שכתוב כאן, כאשר העלוך, אשר העלוך מארץ מצרים. מה זה? סליחה, אני דילגתי. על כן אמרו שישראל יבחרו בצורה זו כי ממנה תוצאות הזהב. שור שייך לזהב. עגל. עגל שייך לזהב. מה יש בעגל שייך לזהב? עוד רגע נסביר. אשר העלוך, ולכן מה שכתוב בתורה, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, הרי דאגו לכם שיצאתם ממצרים להרבה זהב, מי הביא לכם את הזהב? זה העגל הזה הביא לכם את הזהב. הם העלוך מארץ מצרים. כך אמרו הערב רב לעם ישראל. ואמרו הערב רב כי בכוחו של מזל שור עשיתם כל החיל הזה שעליתם במעלה מן הרכוש של ארץ מצרים. ולפי מה שכתבנו שהקדוש ברוך אמר למשה רד כי שחט עמך, היינו הערב רב. אמר, זה אלה שמשה רבנו הוציא. ויש אומרים שטעות זה בא להם, לפי שלא יכלו ישראל לצאת ממצרים, כי אם כשילך עמהם ארונו של יוסף, מצד השבועה.
אי אפשר לצאת ממצרים בלי יוסף, כי השביע השביע את בני ישראל, שהם יוציאו אותם, הוא השביע אותם, אי אפשר בלי יוסף. ולקח משה טס וחקק עליו עלי שור וזרקו בנילוס. ועל כן חשבו הערב רב שעלייתם ממצרים הייתה תלויה ביוסף בחור שור. הערב רב מבינים שהיסוד, כן, יש להם טעות, הם מגיעים מעם פגני, עם שעובד עבודה זרה. עלי שור זה הוציא את יוסף, יוסף מוציא אותם, אם יוסף יוציא עם מצרים, בלי יוסף אין יציאת מצרים, בחור שורו הדר לו. קריאת ים סוף זה גם בזכות יוסף. כתוב, והיה, כן, הים ראה ויאנוס. מה זה הים ראה ויאנוס? מה זה ויאנוס? נס מפני הנס. אצל יוסף כתוב, כן, ויעזוב בגדו אצלה, ויאנס ויצא החוצה. משה יוסף גם כן, ברח, נס. הים ראה את ארונו של יוסף, אז הים ראה ויאנוס, גם הים ברח. ארונו של, הכל זה יוסף, הכל יוסף. יוסף הכוח שלו זה שור. יש עוד בית שבטים, יש עוד בית מזלות. כל חודש זה שבט, כל חודש זה מזל. אצל יוסף זה בחור שורו הדר לו. כוח של שור, העגל זה הבן של השור. ונקרא בחור שור, כי כל כוחו היה נמשך ממזל שור. וחשבו שלקח לקח משה את עצמות יוסף עמו לפי שאלה ממצרים בכוחו של מזל שור, שור, בצירוף כוחו של משה. וזהו אשר העלוך לשון רבים. ואומר לי יקר, הכל שייך כאן לנושא של השור. מה זה שור? אז יש לנו במרכבה ארבע חיות. אז כתוב, ופני השור אל השמאל. צד שמאל זה השור. מעשה מרכבה, יש דמות של שור. יש שם לנו מלכים. יש פני אדם במרכבה, יש פני נשר, יש אריה ויש שור. זה ארבע צדדים. צד שמאל זה השור. שור נמצא. הנשר זה מלך העופות, האריה זה מלך החיות. השור זה מלך הבהמות, זה הבהמה החזקה ביותר. והאדם הוא מלך על המלכים. הוא מושל על כל עולם החי. והקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, הוא המלך על האדם שמולך על כל עולם החי. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. זה הביטוי, מלך מלכי המלכים. מה זה פני השור אל השמאל? אז צד שמאל, כן, כשאנחנו נכנסים לבית המקדש, לדוגמה, הכניסה המרכזית לבית המקדש היא תמיד מצד מזרח, מכיוון הר הזיתים. אנחנו מגיעים אל, היום לכותל. אבל הכותל כשמו הוא הכותל המערבי, זה הצד המערבי של בית המקדש. אנחנו היום באים להתפלל כביכול מאחורי בית המקדש. הכניסה הראשית הייתה בדיוק מהצד השני, מכיוון הר הזיתים, צד מזרח, משם נכנסו. וכביכול כשיהודי היה עומד בבית המקדש, הוא היה נכנס מצד מזרח ומשתחווה לצד מערב. ועל זה חז"ל אומרים, שכינה לעולם במערב. אדם נכנס לבית המקדש, הוא עומד במזרח, במזרח של הר הבית, והוא משתחווה לכיוון מערב. מולו נמצא היכל, קודש הקודשים, הארון, הכל מולו. אז האדם עומד בצד מזרח של הר הבית, משתחווה לכיוון מערב. וכביכול, כביכול השכינה מולו. אני עומד בצד מזרח, משתחווה למערב. השכינה נמצאת כביכול מולי. היא נמצאת בצד מערב, עם הפנים אליי. כשהשכינה עומדת עם הפנים אליי, צד ימין שלה זה יהיה לכיוון דרום. צד שמאל שלה זה יהיה לכיוון צפון. ברור? החשבון. צד שמאל זה צד צפון. צד צפון זה השור. שור. וכתוב, אוקיי? זה כל פסוקים. אמר רבי יצחק, הרוצה שיחכים ידרים. וסימנך, המנורה הייתה בצד דרום של בית המקדש. והמנורה כנר מצווה ותורה אור. אז המנורה מסמלת את התורה. הרוצה להחכים ידרים. והרוצה להעשיר יצפין. והסימן, השולחן. שולחן לחם הפנים, שזה כבטא כביכולת הפרנסה, את הלחם, זה נמצא בצד צפון של בית המקדש. צד דרום הייתה המנורה, צד צפון נמצא השולחן. זה השור. השור הוא מבטא בשור יש בשר, בשור יש הוא נותן חלב, שור הוא נותן כוח עבודה. כל השפע החומרי שהיה בעולם, כן, בעולם העתיק, היום יש לנו כל מכונות, אבל בעולם העתיק זה היה שור. שור זה היה ביטא את הכוח של האדם שהיה לו הרבה שברים, זה היה... זה גם בשר, זה גם חלב, זה מזון, וזה גם עבודה. כוח העבודה, אם זה חורשים, זה עובדים, פלאחים, זה מה שהיה בעולם העתיק. שור, פני השור אל השמאל, לצד שמאל, הרוצה להעשיר יצפין.
הם, הערב רב מזהה בעם ישראל נטייה אחרי הכסף, חומרנות. כסף תמיד זה שלי. כן, אדם לא אוהב כסף בשביל לתת, אדם אוהב כסף בשביל לקחת. היסוד של העני, של הלקחת כסף, כסף, אהבה של כסף, חומריות. הערב רב מזהה את זה בעם ישראל, שהוא רואה אותם שבקריאת ים סוף אוספים זהב וזהב וזהב וזהב, כל זהב העולם היה במצרים. במצרים היה שתי ביזות, כן? דבר נא באוזניהם, וישאלו איש מאתרעהו, ואישה מאתרעהו תק, לכסף וכלי זהב. כשיוצאים ממצרים, הם שאבו את מצרים. כל הזהב שעוד נשאר במצרים, שהמצרים החביאו ולא הביאו להם, הם שמו את זה על הסוסים ויצאו עם זה למלחמה. זה טבע בים סוף, והים פלט את זה החוצה. הים פולט את זה החוצה, הם אוספים. הם רוקנו את מצרים. חז"ל אומרים, כמצולה שהם בדגן, כמצולה שהם בדגים. רוקנו את מצרים לגמרי. כל זהב העולם היה רעב בעולם. כל העולם הגיע לקנות אוכל במצרים. כל הזהב והכסף שלנו זה הרי זה סכומי עתק. את כל זה עם ישראל לקח. היו עשירים, חז"ל אומרים שהאדם פשוט שבהם היה להם 60 חמורים לובים נושאי זהב. האדם הכי פשוט היה לו 60 חמור לובי, כן, אנחנו לא יודעים מה זה, אבל בזמן חז"ל, חמור לובי זה היה חמור בריון, חמור גזול, חזק, מסיבי. 60 חמורים היה להם, כל אחד היה עשיר מפוצץ, לא אפשר לזוז אותם מהים. ויעשה משה, משה רבינו בכוח, אמרנו חבר'ה לזוז, לזוז מספיק, די, די, די. הערב רב מזהה בזה. הם רוצים שלי, שלי, שלי. אומרים להם, אנחנו נעשה לכם שור. יוסף, כן, הכוח של יציאת מצרים, הם מזהים את זה. יציאת מצרים זה רק בזכות יוסף. קריאת ים סוף בזכות יוסף. היציאה ממצרים אי אפשר לצאת בלי יוסף. הכל קשור, בחור שורו הדר לא, זה הכוח של יוסף. שור, שור, שור. הם מתאים את עם ישראל עם השור. העגל זה הבן של השור, זה העגל שיוצא. ויסעו מרפידים. רפידים זה אחרי יציאת מצרים. זה מצב שכבר הם מקבלים תורה במראה, ויש להם כבר תורה, יש כבר מה לעשות, יש כבר מה לעשות. רפידים רפו ידיהם מן התורה, ויבוא עמלק. וילחם ישראל ברפידים. מה כתוב על המלחמה הזאת? קראנו את זה עכשיו בפורים. כי יד על כס קם מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כי יד על כס קה. קה זה יוד קה, יוד קה זה שתי אותיות מתוך שם הוויה. שם הוויה שלב זה יוד קה וו קה. יוד קה זה שתי אותיות מתוך ארבע אותיות שיש. המלאק מה שעשה הוא חצה את שם השם לשתיים, עשה פירוד. שומעים את המילים? פירוד. השפת אמת אומרת זה בדרך צחות. הוא אומר, יש תאוות של העולם הזה. תאוות של העולם הזה תמיד נמצא בהם האות יוד והאות ה'. הוא מביא את זה. אכילה, שתייה, לינה, כל הדברים האלה יש בהם יוד וה'. לעומת זאת, ו' וה' זה דברים של רוחניות, עבודה, קדושה, מצווה. עבודת השם המלאה זה לא לפרוש מהעולם הזה, אלא ההפך, להיות בתוך העולם הזה. שבת זה להתענג בתענוגים, ברבורים, סלב ודגים, ומתוך העולם הזה לעבוד את השם, לקדש את החומר. י' כ' ו' כ', עולם שלם. המלאק מגיע ומפצל את זה, אומר, זה לחוד וזה לחוד. תסתכלו אצל הגויים. הגויים, כן? יום ראשון הולכים לכנסייה. איזה מתוקים, איך יפה מתנהגים שם. לא מדברים, יש שם יפה, כולם מנומסים, נבושים. היום כבר התקלקלו, אבל חמי אמר לי, הוא היה בארצות הברית, אמר לי, אין, פעם, יום ראשון, כולם לבושים בגדי שבת, גויים, הולכים לכנסייה, אין דבר כזה. כולם, ארצות הברית, הולכים לכנסייה, בובות. נו ו, הם בכנסייה, זה אבוי דס השם. הכומר מדבר, שרים איזה מזמור של תהילים, או משהו, לא יודע מה, מהתורה הם קוראים. גומרים את הטקס, תם הטקס, יוצאים החוצה, נעולים את הבירוי לום בתוך הכנסייה וחוזרים לימות החול. אין שום קשר, אין שום קשר, אין ממשק בין עבודת השם לבין החולין. אין להם מצוות מעשיות. הם חיים את החיים כמו בהמות. פעם בשבוע באים לשעה הזאת, תורמים אותה. אלוקים הוא סגור בתוך הכנסייה. יוצאים החוצה, שם זה נשאר. הם, יש להם את החיים של עצמם. זה חלוקה של יוד קיי מהווה וההי, כן? יוד קיי וו קיי, זה המלאק, מפצל את זה. יש אני, יש עבודת השם. יש לי את הפינה הקטנה שלי. ותשימו לב את ההרגשה שהיא עדינה בתוך כל אחד מאיתנו. כולנו מוכנים ללמוד תורה, כולנו מוכנים לתת צדקה ולעשות מצוות. אנחנו באמת אנשים טובים, עובדי השם. אבל לכל אחד מאיתנו יש את הפינה הקטנה שלו. לא, אבל זה לא, לא, זה לא, זה שלי, זה שלי, זה אני אוהב. זה, נעזוב את זה, אל תיגע לי בזה. זה שלי, זה כל אחד עם הג'וק שלו.
זה עגל. זה עגל. אתה לוקח מקום שהוא שלך, אתה אומר בריאו לו, בזה אל תיגע לי. בזה אל תיגע לי. זה, אני זה מה שאתה רוצה, אבל בזה, זה שלי. תשאיר לי את זה. את הפינה הקטנה הזאת. זה המלאק. כי יד על כסקה, מלחמה להשם בהמלאק. כך אומר השפת אמת, בשום של צחות. הוא אומר, היוד קי זה אכילה השתייה לינה. הוא יפריד את זה מהווה וההי. הוא יפריד את זה מהעבודה, הקדושה, המצווה. עשה הפרדה. יש את זה? יש את זה. נעשה את זה? נעשה גם את זה. לא לחבר את זה ביחד. קשה לנו לוותר על עצמנו לבירור עולם. לכן אנחנו גם אפשר להרגיש, כן, כל אחד קשה לוותר לשני על שום דבר. זה הולך ביחד. דרך ארץ קדמה לתורה, צריך להבין את זה. זה לא איזה כמו פתגם כזה, זה הקדמה, הקדמה ל. זה לא הקדמה ל, זה זה זה. זה לא יותר חשוב, באנו לעולם לעבודת השם. אבל אי אפשר להתחיל את עבודת השם בלי שיש עבודת המידות קודם, בלי הדרך ארץ. מי שאדם יודע לשבור מידה, לוותר מעצמו, הוא לא יכול לעבוד את השם. בכל הרצון הטוב, זה ייתקע לו. כי תמיד הבריאו לו יבוא, בריאו לו, זה לא. תעזוב אותי, זה תשאיר לי את הפינה הקטנה הזאת. וכאן המדרון, והמדרון הזה זה מדרון מסוכן מאוד. שימו לב מה שכתוב בתורה. דברים שכתובים. וישקיעו ממחרת, בבוקר ישקיעו כולם, קמו מוקדם בבוקר, לא כמו מתן תורה. ויעלו עולות ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק. אומר רש"י, מה זה לצחק? לצחק יש במשמע הזה גילוי עריות. צחוק זה גילוי עריות. כמו שנאמר, לצחק בי. ככה אמרה אשת פוטיפר. כן, אמרה את זה על יוסף, העלילה עליו. עשה איתי מעשה לא טוב, לצחק בי. כתוב גם אצל שמשון הגיבור. שגם כן, שם היה, גם, גילוי עריות היה שם איתו. שפיכות דמים, יש לשון של לצחק גם שפיכות הדמים. כמו שנאמר, יקומו נערים וישחקו לפנינו. שם זה היה, הם גירו חבר'ה צעירים שילחמו אחד בשני ומתו שם האנשים. וזה נקרא, וישחקו. צחוק זה גם גילוי עריות בלשון, בלשון הקודש, לא בעברית. עברית צחוק זה בדיחה. אבל בלשון הקודש, לצחק זה גם גילוי עריות וגם שפיכות דמים. אז היה שם ויקומו לצחק, היה גילוי עריות ושפיכות דמים. חוץ מעגל, עגל זה עבודה זרה, זה אחד. חוץ מזה היה גילוי עריות, שפיכות דמים. תראו מה שהולך פה. אומר רש"י, מה היה שם? ויבן מזבח. כתוב אצל אהרון שהוא בנה מזבח. מה זה ויבן מזבח? למה אהרון בנה מזבח? אהרון ניסה להשעות אותם, לעכב. אז הוא אמר להם, אף אחד לא בונה את המזבח, אני בונה את המזבח, יצא הרי העגל. כמה שהוא ניסה לעכב, לא הלך לו. בבוקר הוא אומר, חג להשם מחר. בוחד בבוקר, הוא אומר להם, אני בונה מזבח, לאט לאט, אני לבד, אף אחד לא עוזר לי. אבל משה עדיין לא ירד, נגמר המזבח ומשה עדיין לא ירד. הקריבו עולות שלמים ויקומו לצחק. מה זה ויבן מזבח? אומר רש"י, וזה חז"ל. מדרשו בויקרא רבה, דברים הרבה ראה אהרון. ראה חור בן אחותו שהיה מוכיחם והרגו, וזהו ויבן מזבח לפניו. ויבן זה לשון ויבן. ויבן מזבוח לפניו. הם רצחו את חור. מי זה היה חור? כשמשה רבנו עלה להר סיני, הוא אמר להם, הנה אהרון וחור, כל הדבר כשתבוא אליהם. אני עכשיו עוזב, יש בעיות, אהרון וחור. מי זה היה חור? חור זה הבן של מרים הנביאה. בצלאל, שבנת המשכן, זה בצלאל, בן אורי, בן חור. זה הנכד של חור. אבל חור הסבא שלו, כשמשה רבנו עלה להר סיני, הוא אמר, הנה אהרון וחור, מי בא לדברים? שיקשו אליהם, יש בעיות, אני לא פה, דברו איתם. בחטא העגל כתוב שהם באים לאהרון, מה עם חור? אז הם באו לחור, והמדרש מביא את זה בארוכה. אספה לי 70 איש. כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תאסוף לי 70 אנשים, זקנים. שואל המדרש, ואיכן היו הראשונים? למה צריכים 70 איש חדשים? היו 70 איש הזקנים שיצאו עם מצרים, מתן תורה היו 70. עד שהיו במצרים היה להם 70 זקנים, שנאמר, לך ואספת את זקני ישראל, ועימיהם יצאו ממצרים. וכשעלה משה לקבל את התורה, היו עמו שנאמר, ויעל משה ואהרון נדב ואביהו ו70 מזקני ישראל. ואל הזקנים אמר, שבו לנו בזה. כיוון שעלה משה, התנה עם ישראל שירד ל40 יום. כיוון ששעה לרד, שנאמר, וירא העם כי בושש משה לרדת מההר, נכנסו כל ישראל אצל הזקנים ואמרו להם, משה התנה עמנו שירד לסוף 40 יום.
והרי שש שעות יותר ולא ירד. כבר צהרי, איפה? כבר עבור שש שעות, לא, לא ירד. ואין, אנו יודעים מה היה לו. כיוון ששמעו כך, אמרו להם, מה אתם מכעיסים למי שעשה לכם כל אותן הניסים ונפלאות? אמרו הזקנים לעם ישראל, אתם משוגעים? אתם רוצים לעשות עגל? משה ירד, מה אתם דואגים? ולא שמעו להם. והרגום, עם ישראל רצח את ה-70 זקנים האלה. ולפי שעמד חור כנגדם, חור אמר להם, מה אתם עושים? הם רצחו את הזקנים. ולפי שעמד חור כנגדם בדברים קשים, עמדו עליו עוד והרגו, הם רצחו גם את חור. 70 זקנים נרצחו וחור. וזה, ויבן מזבח, ויבן מזבוח לפניו, והארון הבין שאם הוא יתנגד להם, לא יזרום איתם, כמו שאומרים בעברית, הם יהרגו גם אותו, אם יהרגו גם אותו, לא יתקנה לעם ישראל. אז הוא מנסה לעכב אותם. אז היה שם שפיכות דמים, היה שם עבודה זרה, והקומו לצחק, היה שם עבודה זרה עם העגל, והיה שם גילוי עריות. שלוש עבירות חמורות היה שם ב... על הפסוק בשיר השירים, שני שדייך כשני אופרים תאומי צביעה. אז רש"י אומר שמה, מה זה התאומים האלה? על מה מדובר שמה? זאת אומרת, רש"י, כמה פירושים. פירוש אחד אומר זה לוחות הברית. לוחות הברית זה שתי לוחות. שתי לוחות הברית. תמיד מציירים את זה כאילו זה שתי... זה מחובר ביחד. זה לא מחובר, זה שתי לוחות נפרדים. למה צריכים שתיים? אפשר, לא היה מקום באחד? ברור להם, אחר לוח יותר גדול, ואת כל העשר לשים הלוח יותר פרקטי. גם משה יורד, תחשבו שתי לוחות להחזיק ככה, זה קשה. תביא, לוח אחד, זה יותר נורמלי. לוח אחד, גדול. מה תגידו, לא היה מקום. לא היה מקום בעדף. אז או מקטלים את הפונט, או מקדלים את הדף. מה הבעיה? למה שתי לוחות? אלא שתי לוחות זה שתי עניינים. שני עניינים, יש עניין כזה ועניין כזה. וזה לא רק שני עניינים, אלא כל דיבר בכל לוח, הדיבר הראשון כנגד השישי, הראשון בלוח. הראשון בלוח הראשון זה כנגד הראשון בלוח השני. השני בלוח השני כנגד השני בלוח... ככה, וכן על זה הסדר. זה דיבר מול דיבר. אנוכי השם כנגדו בלוח השני זה לא תרצח. הם עברו על אנוכי השם, הם אמרו אלה אלוהיך ישראל, הם עברו על לא תרצח. הדיבר השני זה לא יהיה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הם עשו עבודה זרה, עברו על הדיבר הזה. בלוח השני כנגדו כתוב לא תנאף. הם עברו שם על גילוי עריות. ג' עבירות חמורות, הם מחקו את זה. הם עברו את זה, תראו מה זה מדרון. זה מפחיד לחשוב. אבל זה מה שהיה שם. זה מה שהיה שם. זה המיעוט, המיעוט שבמיעוט. רואים את זה ממספר הרוגים אחר כך. זה לא היה כל עם ישראל. נכון, הכל נכון. עם ישראל ברובו נידון בלחטא העגל על זה שלא מיחו, שלא עצרו את אלה שחטאו. זה היה מיעוט קטן, אבל זה קרה שם. אבל זה קרה. זה קרה, וכשלא מוחים, אז יש שותפות בעניין. אנוכי השם. מה הקשר בין אנוכי השם לא תרצח? זה במקרה ככה? זה במקרה, כתוב אחד מול השני, ככה זה יצא. ולכן כשעבור על זה, עבור על זה, אין מקרי. זה עקרוני. אנוכי השם זה אומר, מי שמאמין שיש בורא לעולם, אז הוא גם מאמין שכל אדם הוא נברא בצלם אלוקים, ויש בו חלק אלוקה ממעל. ולהרוג בן אדם זה לבוא להוציא את החלק אלוקה ממעל ממנו. הרי מה זה אדם מת? שהנשמה פורחת ממנו. מי שמתייחס לבן אדם כמו אוסף כרומוזומים, אז כמו שהוא אוכל בהמה, הוא יכול גם לאכול גם בן אדם. מה ההבדל? מה, כי זה הולך על שתיים וזה על ארבע? מה ההבדל? היום יש כל מיני אוהבי חיות בעולם. הם אומרים, מה פתאום אתה הורג בהמה ואוכל אותה? אולי נהרוג אותך והיא תאכל אותך? מה ההבדל? מה העיול מהעי מהעי? כשמסתכלים על, בין, על החומר, כן, על העולם, כאוסף של חומרים, באמת, מה ההבדל בין אדם, מותר האדם מן הבהמה עין, כי יש בו את בורא עולם, עין זה אין סוף בורא עולם. לאדם יש חלק אלוקה ממעל, ולכן אסור להרוג אותו. מי שלא מאמין באנוכי השם, אז הוא יכול להגיע אלו תרצח, כי בשבילו בן אדם זה אוסף חומרים. הוא שוחט באופן כללי, תרנגולים, פרות, הוא אוכל, וגם את הבן אדם הוא מפריע לו, גם אותו הוא מוריד, מה יש, למה לא? אנוכי השם זה קשור לא תרצח. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פני, זה כבר מאוד פשוט. אדם שעוזב את בורא עולם ולוקח לו, משקיע את הכוחות שלו באלוהים אחרים,
הבן אדם הזה גם כן את כל כוחות הגוף שלו ייקח וישקע את זה לא בקשר הנכון, אלא הוא נועף, הוא משקע את זה במקום אחר, בבית הלא נכון. זה ממש אחד לאחד. אנוכי השם ולא יהיה, זה קשור, וזה כל עשרות הדיברות ככה. חמש מול חמש, כל אחד קשור לשני. שוב בפני עצמו. אבל אנוכי השם זה כנגד לא תרצח. כשעוברים על אנוכי השם, הלא תרצח זה בדרך. ככה מספרים, אני לא יודע, אני לא זוכר על מי בדיוק, אבל מהאבות המייסדים של המדינה, בתל אביב תפסו גנב יהודי, או, חושב, יש כבר גנב יהודי, או חושב, הם כבר יש רוצחים, יש הכל כבר. כשעוברים על אנוכי השם, השלב הבא יהיה לא תרצח. זה שמה. זה מעבר לפינה. כשעוברים על לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עוברים על לא תינף. כל זה היה בחטא העגל. בתורה כתוב, העונש של חטא העגל זה וביום פוקדי ופקדתי. כתוב שהיה שם את אלה שמתו. אבל חוץ מזה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ולא, בהתחלה אומר לו, אתה אני חלי ואכלה אותם, אני אעשה אותך לגוי גדול, משה רבנו נלחם, בבקש לו, מה פתאום, חס וחלילה. ואם עין מכינה מספרך אשר כתבת, משה רבנו מוסר את נפשו עלינו. שימו לב, משה רבנו מוותר על עצמו, מכינה מספרך אשר כתבת, הוא מוותר על הנצח שלו, בשביל עם ישראל, הוא מוותר. זה היסוד, זה היסוד, תמיד זה היסוד. משה רבינו ענב מכל אדם. אין לו לעצמו כלום. ענב מכל האדם. זה היסוד, אין משהו אחר. זה ההקדמה, זה הספתח. על זה הכל יושב. בלי זה אין כלום, אין. אמר הקדוש ברוך הוא בסדר, אני שומע לך. הקדוש ברוך הוא נתרצה למשה רבינו. ואז אמרנו, ויום פוקדי ופקדתי עליהם. זאת אומרת, חטא העגל מלווה אותנו, העונש שלו. הקדוש ברוך הוא פורע את זה טיפין טיפין. חז"ל אומרים שאין צרה שקורית לעם ישראל, בפרט, בכלל, לא משנה מה, שאין בה משהו, קמצוץ, תשלום על חטא העגל. חטא נוראי, עלובה קלה, מזנה תחת חופתה. חטא העגל זה היה במעמד הר סיני. או תחת החופה עוד בורא עולם, כתוב שההר השן, עוד ההר עוד בער, ועם ישראל למטה עושים עגל. אי אפשר להבין דבר כזה. זה כמו קלה שמזנה עם מישהו אחר בחופה עם בעלה. זה אי אפשר להבין. החטא נוראי. וביום פוקדי ופקדתי. צריך להבין, אם כתוב וביום פוקדי ופקדתי, זאת אומרת שחטא העגל, התשלום של האבון הזה, הוא נפרס לאורך כל הדורות, זה אומר שהאבון הזה קיים לאורך כל הדורות. הרי מה אנחנו אשמים מה שהם עשו? כי האבון הזה קיים למשך כל הדורות. איפה אנחנו פוגשים את זה? בית ראשון מפני מאחריו. חז"ל אומרים, ג' עבירות חמורות שהיה בהם. גילוי עריות, שפיכות דמים, ועבודה זרה, הרי לנו חטא העגל. בית שני מפני מאחריו, שהיה בהם תורה, והיה שם, הכל היה שם. למה חרב? שואלים חז"ל. שאלו למה, למה? שנאת חינם. מחלוקת. מחלוקת. הרי לנו חטא העגל. חטא העגל התחלנו עם זה. כל אחד עגל שלו. י"ג עגלים, 12 עגלים, כל שבט לעצמו, ובו אחד, ראש הממשלה, קואליציה כזאת, מוזרה. נשמע, האם קוראים לזה ממשלה פריטטית? לא יודע מה אומר את המילה הזאת, אבל כולם פריטטי, פריטטי. לא יאומן כי יסופר. אבל זה פשוט, זה מלווה אותנו. אנחנו כל הזמן, חטא העגל זה לא היה ונראה. היה, היה פעם, לפני 3,300, לא, לא. זה עדיין, זה עדיין, זה כל הזמן איתנו. כל הזמן. איך מתקנים את זה? פרשת כי תישא פותחת, זה ייתנו, כן? זה כסף הכיפורים, זה מחפר על עם ישראל. וראינו שרש"י מביא בשיר השירים, זהב מול זהב, אוספים זהב, כאן, כן, פרשת ויקל, ויקל משה את כל הדת בני ישראל. הוא מקהיל אותם, כולם ביחד. זה ייתנו, כל עובר על מחצית השקל בשקל הקודש. מחציות, למה לא שקל שלם? מה זה הקמצנות הזאת, חצי שקל? תן שקל. למה חצי שקל? כן, אמרו השנה, כמה 26 שקל, לא כולל מע"מ, כולל מע"מ. לא סיפור גדול. לא, תן שקל. מה זה חצי שקל? חצי זה אומר, חצי אני וחצי השני ביחד זה שלם. אין אני לבד. אין אני לבד. אין אני לבד. זה ביחד מרכיב שלם. אהרון בקודש הקודשים זה כלי שהמידות שלו כולם חצויות. אמה וחצי, על שתיים, הכל חצאים, חצאים. אין שם עמידה שלמה, כתוב בחז"ל.
הארון זה הלב ליבו של בית המקדש. שם זה מלמד אותך, אין שלמות, הכל חצי. אנחנו חצי, ביחד, קודש הבריך הוא ישראל ואורייתא, חד, הוא עושה את זה לאחד. אין אנחנו והוא. יש, עכשיו אני לומד, אחר כך אני עושה מה שאני רוצה. יש הוא ויש אני. חלוקה כזאת. אני ועין, אני מאמין, מאמין בורא עולם, אבל הוא, זה פנא שלי, זה שלו. לא להרבב, לא להרבב, לא להפריע. אני להפריע לו, הוא לא יפריע לי. זה לא הולך ככה. זה לא הולך ככה. זה לא הולך ככה. כשיש יסוד של אנוכיות שהוא חזק בתוך האדם, זה מחלק בינו לבין אשתו, זה מחלק בינו לבין הקהילה שלו, בינו לבין... זה מחלק בינו לבין התורה. זה מחלק בינו לבין הבורא עולם. הוא לא יכול. הוא חי את שלו. אני ועין, זה או אני או העין, זה אחד משניים. זה קבלת התורה והיכן שם ישראל, וזה חטא העגל. ומזה מגיעים, אמרנו, לשפיכות דמים, לגילוי עריות, לעבוד עזרה, להכל. להכל. לא צריך להשתחוות ככה לאיזה עגל. כל אחד עם העגל שלו. יש הרבה עגלים, יש הרבה עגלים. התיקון הוא שכולם אוספים, כולם אוספים. המהר"ל אומר, ג' מחציות, כן? בתורה אנחנו... כן, האשכנזים נותנים מחציות השקל, נותנים שלוש מחציות, כי בתורה כתוב שלוש תרומות היה שם, שלוש תרומות, שלוש מחציות. נהל אומר, כל כך יפה, הוא אומר, לא שם אתם ציונים, כך הוא אומר. הוא אומר, אדם חוטא, חטא העגל, יש אפילו אדם חוטא במחשבה, פנטז. לא עשה כלום, הוא רק חושב. זה יכול להיות המחשבות של זימה, לפעמים אדם מישהו פגע בו, הוא בראש מדמיין איך הוא רוצח אותו. וואלה, זה צריכים להרוג אותו, להרוג אותו, להרוג אותו. הוא בראש, הוא לא עושה כלום. הוא חושב שהוא בסדר. זה חוטא במחשבה, לא חוטא במעשה. איש אדם חוטא במעשה, לא חוטא במחשבה. זה בשוגג. אדם בשוגג לא רצה לעשות. זה מעשה בלי מחשבה. יש אדם שחוטא במחשבה, במעשה, ויש שחוטא גם בממונו. חטא העגל היה שם הכל. הם התכוונו, הם עשו, ואת הכסף הם גם שילבו בתוך הסיפור הזה. שלוש מימדים, גם בראש, גם במעשה וגם בכסף. ג' מחציות, ואת כולם ביחד, לחבר, לחבר, לחבר. המשכן, מחצית אחת, זה הלך לקורבנות, אחד הלך לקורבנות ציבור, אחד הלך שם על התרומה, ומחצית אחת הלך לאדנים, אדני המשכן, המשכן עמד על זה, המשכן. ועם כל המחציות האלה בונים משכן, ושכנתי בתוכם. אתם אספתם זהב וכסף עם האנוכיות שלכם, כל אחד צעגל לעצמו. אתם עכשיו כולכם תאספו, תעשו משכן אחד לכולם. זה התיקון, זה כנגד זה. יבוא זהב ויחפר על הזהב. כולם ביחד, כל אחד מחצית, מחצית שלי ועוד מחצית שלו, ביחד זה שלם. אני לבד לא יכול. לבד אני לא יכול. אין לבד. זה רק ביחד, כאיש אחד בלב אחד. זה לא יהיה המצב האידיאלי כמו אילולא היה חטא העגל. שאז היה לוחות ראשונות. שהתורה הייתה נכנסת לכל אחד מאיתנו בחלק. אדם היה לומד וזוכר. זהו, לא צריך עוד פעם. לוחות שניות זה כבר יהיה בקושי. לומד ומשכח. לומד ומשכח. לומד, זה כבר קשה. לוחות הראשונות זה היה צריך להיות בלי משכן. הקדוש ברוך הוא היה שורה אצל כל אחד השראת שכינה ספיישל לכל אחד ממש בעצמו. עכשיו אנחנו צריכים כבר משכן שכל מי שבקש השם בא אל האוהל. הולך להתקדש, בא לבית מדרש, רוצה... קשה לנו מחוץ לבית מדרש להתקדש ולהתגדל. צריך להיכנס לאטמוספירה כזו שהיא חוצה מבחוץ. זה יותר קשה. אבל כולם ביחד, בית מדרש אחד. אחד לכולם. לא כל אחד לעצמו. אין דבר כזה. זה תיקון. זה כנגד זה. הרב חידה, כן? ככה נראה, אם אני לא טועה, אני פעם ראיתי את זה בשמו. זה אומר שכן, יש את הזוהר, ששית אלפי שנין קוי אלמה. כמובן, 6,000 שנה העולם קיים. 2,000 תוהו. 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח. 2,000 שנה, זה עד ש... עד אברהם אבינו. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם. בגיל 52 ברו עולם מדבר איתו פעם ראשונה. זה שנת 2,000 לבריאת העולם. עד אז, לעולם אין זכות קיום. זה תוהו, סתם. 2,000 תורה. אברהם אבינו כתוב, קיים מצוות, קיים את הכל. כן, שמע חוקותיי, את מצוותיי, תורותיי, כך כתוב על אברהם אבינו. מתחיל 2,000 תורה. אחר כך יש 2,000 ימות המשיח, זה הכוונה 2,000 שנה שראויים שמשיח יבוא בהם. כנגדם, אני שמעתי פעם בשם הרב חידה, שהוא אומר, כנגד זה, כנגד זה. אומר, 2,000, 2,000, 2,000. 2,000 ראשונות זה תאוות.
דור המבול זה היה השיא של זה. דור המבול זה כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, השחתת זרע. תאוות, זנות. סדום, כתוב שלוט רצה את סדום כי כולם משקה. כתוב שהוא הלך אחרי התאוות. כתוב מי שאדם שהולך אחרי התאוות, סוף מאכילים אותו מבשרו, בסוף הוא בעל שתי בנותיו. השם ישמור, לוט. העולם היה עסוק בתאוות, תאוות זה 2,000 שנה ראשונות. 2,000 שניות זה עבודה זרה. חטא עגל זה באמצע. בית ראשון, עבודה זרה. צרות, עבודה זרה. 2,000 אחרונים, כסף. פעם אנשים היו מוכנים את כל מה שיש להם בשביל תאיבס, בשביל תאוות, חומריות. זה היה 2,000 הראשונות של העולם. 2,000 של תוהו. 2,000 השניות היה מצד אחד תורה, 2,000 של תורה. מצד שני היה עבודה זרה קשה כנגד. זה כנגד זה. אנשים את כל הכסף שלהם נתנו לעבודה זרה. היום, אנשים מוכנים למכור הכל, כולל תבואי רואי לו בשביל כסף. רק תשלם. כסף, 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 כסף. זה דרדור של עומק של דרדור של הכנסה לתוך עצמי. אי אפשר ככה לקבל תורה. אדם שכל הזמן הוא עסוק בזה, עסוק בחומריות בעצמי, בהכנסה לעצמי, פה התחיל חטא העגל. פה התחיל. זה נגמר בגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה, זה נגמר שם, זה היה מדרון. זה לא מה שהם רצו לעשות. הם בסך הכל ביקשו, איך אומרים, דמות תואם משה רבנו שהלכו לפנינו. כי זה משה, יש לו ידענו מה היה איתו, זה כל מה שהם רצו. זה נגמר גרוע מאוד. ואיכן שם ישראל, כדי לקבל תורה, כאיש אחד בלב אחד. זה תנאי. זה לא איזה מעלה, חשוב שיהיה. זה בלי זה אי אפשר. ואיכן שם ישראל כנגד העם. כשאין את זה, כי זה משה, יש לו ידענו מה היה איתו. אז אתה לא יודע מה היה איתו. תראו כמה לנו יש תלונות על הבוי רואי לו. למה ככה? למה ככה? אתה מתפלל, שם, למה, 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 למה? מה למה? ככה, השם רוצה. מה זה השאלות האלה? מה זה התלונות האלה? אנחנו עובדי עגל. אנחנו לא מוכנים לקבל את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה שיהיה ככה. מה אתה שואל? למה? עכשיו זה לא מגיע לי. אם זה קרה, כנראה זה מגיע. מה זאת אומרת לא מגיע? אם זה קרה, זה מגיע. חטא העגל הוא לא היה, הוא הווה. רק העגלים פושטים צורה ולובשים צורה, פושטים צורה, כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות, כל אחד עם העגל הספציאלי שלו. והעגל של... וגם באותו אדם זה מתחלק מרגע לרגע. העגל של הרגע זה לא הרגל של אחר כך. כל אחד עם העגל שלו היא באותו רגע, באותה שנייה. אבל תמיד זה יושב על האני. אם היינו יודעים להתבטל בפני בורא עולם, הכל היה נראה אחרת. אפילו כשאנחנו עובדים את השם, אדם מרגיש את זה על עצמו, בעדינות של הנפש של עצמו. כבר כשאדם עושה מצווה, אומרים לו, מה עשית? מצווה. למה? כי אני רוצה. כי אני רוצה. יש אותו ויש אני, והאני שלי מתכופף אליו. אנחנו לא מתבטלים לבוא ירוא אלום. אין אני. אין אני רוצה. זו המציאות. זה ככה. אם מישהו שואל מישהו, למה אתה נושם? הוא לא אומר, כי אני רוצה. לא שייך בלי לנשום. מה זאת אומרת, למה אני נושם? זה גם בנוי לנו בגוף שלנו בצורה של רפלקס. אנחנו לא מסוגלים להשתלט על זה. אדם שינסה לעצור לעצמו את הנשימה, הוא לא יכול. הוא לא יכול. אי אפשר לעצור לעצמו את הנשימה. אין לנו שליטה על זה. זה לא כי אני רוצה. זו המציאות. עבודת השם זה מציאות. זה רמות גבוהות מאוד. כן, זה יותר לדעת. מי יעלה בהר השם? זה הר הר. אבל אם לא נדע לאן ההר הזה הולך, מה הפסגה, לאן לטפס, אז לאיפה נלך? דע, מאין באת, לאן אתה הולך, לאן אתה הולך? אדם שהוא לא יודע לאן הוא הולך, אז לאן הוא רוצה להגיע בדיוק. מי שרוצה להגיע מפה לחיפה, זה או ברכב או באוטובוס, איזה אוטובוס? לחיפה. אם הרי אוטובוס לילת לא תגיע לחיפה. צריך לדעת, קודם כל, לאן רוצים ללכת? אז המושגי יסוד. אחר כך בן אדם שואל את עצמו, טוב, איפה אני? דע מאין באת, איפה אני עכשיו? איפה אני? ואז אדם מגלה שבכל מה שעובר עליו, בכל רגע, כל שנייה, אנחנו אפופים בדבר הזה. וביום פוקדי ופקדתי,
את חטאתם. אם העגל הזה עדיין נפרע מאיתנו, זה אומר שהוא קיים איתנו. הוא קיים, אצל כל אחד. לדעת לזהות אותו. מאיפה זה בא? אם נדע לזהות אותו, יש לנו אפשרות אולי גם להתגבר עליו. לא תמיד נצליח, אם נתקשל, לפחות ניסינו. אז לא הצלחנו, לפחות ניסינו. אבל הדעת, זה פותח את כל ההבנה, זה כבר עולם אחר. זה עבדת השם שלנו. אז הפרשיות האלה, כן, כל שנה ושנה אנחנו חוזרים על הפרשיות, חוזרים על הפרשיות, וכל פעם יש כל כך הרבה מה ללמוד. מה שאמרנו היום זה פן, זה היטל של הסיפור שם, כן? לא שאנחנו חולמים להקיף את כל הנושא הזה. אבל את הפן הקטן הזה, כן, כמה הוא משמעותי, כמה הרבה עבודה, כמה הרבה מחשבה, זה יכול לתת לכל אחד ואחד מאיתנו. הלוואי, הלוואי ונזכה בשבת הזאת, בשבוע הזה, שזה האור, האור של הפרשה, לתפוס משהו מזה. והיה זה שכרנו.